מזל טוב לחתן המהולל. איפה הוא יושב? איפה החתן המהולל? הוא לא פה? על הבמה, על הבמה. כי הוא מהולל, אז הוא על הבמה. אם כן, כידוע, למדו כל ספר שיר השירים הוא משל לאהבת השם כדברי הרמב״ם בהלכות תשובה פרק י' וכן רש"י בפירושו, אבל גם לא רק הנמשל הוא נכון, גם המשל בא ללמד ונמצא למד. ואנחנו יודעים באהבת השם שיראת השם קודמת לאהבת השם. ראשית רוחמה, יראת השם. אם כן, גם כלפי אשתו, יראת אשתו קודמת לאהבת אשתו. זה לא אני המצאתי. אורחות צדיקים, סוף שער האהבה, יראה מהשם יתברך, כמו אדם שאוהב את אשתו ואוהבתו. כמו שאדם אוהב את השם והשם אוהב אותו, אבל קודם הוא ירא את השם, אותו דבר. אדם אוהב את אשתו, ואשתו אוהבת אותו, אבל קודם הוא ירא מאשתו. מה פירוש הוא ירא מאשתו? שהיא תכה אותו? הרי במציאות זה להפך. הבעלים הם המכים והנשים הם המוכות. לא בישיבה הזאת, ישיבה אחרת. ואם לפעמים איש מכה את אשתו והוא בא למשטרה, אישה מכה את בעלה והוא בא למשטרה להתלונן, הם מחייכים ושולחים אותו. לא מתייחסים לזה ברצינות. אז מה זאת אומרת, הוא ירא מאשתו? תשובה, והוא ירא לעשות דבר כנגדה, פן יאבד אהבתה. כן, הדבר הזה חוצב רשפה, אש אהבת הבורא יתעלם. אין הכוונה יראת העונש. שהוא מפחד שיתכה אותו, הוא מפחד לפגוע בה, ואז האהבה תיפול. אם כן, גם פה, ידוע, יש יראת העונש, יותר גבוה יש יראת הרוממות, איך הוא יכול לפגוע בריבונו של עולם? יותר גבוה יש יראת החטא, איך הוא יכול לעשות חטא כלפי ריבונו של עולם? ואותו דבר כלפי אשתו, ככה כתוב, ברכות צדיקים, אפשר להחזיר את הספר, שהיראה קודמת לאהבה. היראה הכוונה להתנהג כמו שצריך ולהיזהר לא לפגוע באשתו. לא להעליב, לא לצער, וכן הלאה. אבל איך אדם יכול לדעת מה פוגע בה, מה? תשובה א', תמיד אדם, ביחסים בין אדם לחברו,
צריך לשים את עצמו במקום הזולת. אם אני הייתי במקומו, מה הייתי רוצה שהשני יעשה לי? תחליט. אתה צריך להחליט על התנהגות מסוימת. תעשה תרגיל מחשבי שאתה לא יודע אם אתה איש או אישה. אתה לא יודע. אתה מקרטון. אתה עובר בבטן, אתה טיפה. אתה טיפה, ואתה לא יודע מה יצא ממך. עכשיו אתה אובייקטיבי. קוראים לזה, אצל הפילוסוף האמריקאי, רולס, לא קשור לרולס רויס, רולס. R-A-W-L-S, מסך הבערות. כלומר, כשאני מחליט איך החברה צריכה להתנהג, אני מתחיל ממה שהוא קורא המצב הראשוני, שאני לא יודע אם יהיה איש או אישה, עשיר או אני, חכם או טיפש. אני לא יודע, ועל פי זה אני קובע אמת מידה. זה מאוד מעניין, הדבר הזה. לכן, תמיד לחשוב מה הייתי עושה במקומה וכן הלאה. בית, צריך לדבר. מה שנקרא שיחה יומית. השיחה יומית מתחלקת לשלושה חלקים ככל דבר בצהל. חלק ראשון, דבר טוב. אשתי היקרה, או היא אומרת לך, בעלי היקר, היום דיברת אליי כך וכך וכך, אני מאוד מעריכה את זה. מסמיק. אחר כך, אתה התנהגת אליי ככה, וזה פגע בי. סליחה. אז איך היית רוצה שאני אגיד? ככה. עכשיו תגיד ככה. עכשיו, כן, כן, תגיד, תגיד. זה החלק האמצעי הלא נעים. חלק אחרון, דבר טוב, כמו ההפטרה של לפני שבוע, שזה לא נגמר טוב, אז לקחו בהשאלה מהפטרה אחרת והדביקו. זה נקרא השיחה היומית. אבל שאלו את החזון איש, כתוב אל תרבה שיחה עם האישה, ואתה אומר להרבות שיחה. אמר החזון איש, לא. חוץ מהשנה הראשונה, כי בשנה הראשונה צריך השתדלוס של היסחברוס על ידי דיבור. קצר, חזון איש. השתדלוס של היסחברוס על ידי דיבור. אחד אמר, אבל אני לא בשנה הראשונה. אמרו לו, אתה ישבת כיתה. אתה לא... אתה צריך להשלים. זה השיחה היומית. כמובן, בזמן השיחה היומית, מכבים את הטלפון, את הפלאפון, את הפייסבוק, את האמסטרם, אינסטגרם, את הטוויטר, יש עוד אחד? לא, מניתי את כולם, את הפעמון של הבית, אם יש ילדים מחבים את הילדים, ועסוקים, איתורית, יש הרבה, ומדברים בשקט. טוב, אז אנחנו מברכים את החתן המהולל
שיזכה לקיים יראת אשתו, אחר כך אהבת אשתו, ובית נאמן בישראל. עכשיו החתן יגיד כמה דברי תורה.